לקום, לקום. מזמינים אתכם עכשיו, בוא ותיכנס למרכז הרחבה, תתחיל לזוז, תיכנס לתוך הגוף, תהיה אורח. עזוב אותך שטויות וגינונים, קח כמה דקות, תתרווח. זה לא מתאים שאתה עומד כפוף ומכונס, נותן לי הרגשה שמבקר סרטים נכנס. צמוד לבר עם פרצוף מנוכר, גם אם תלך אני נשאר. תשתכר, תעשן, תעצום עיניים, או שתגיע כבר מראש עם בחורה או שתיים. תן לי סיבה טובה ללחוץ בצרפת, זה לא משנה שחברה שלך מבועצת ובחשבון הבא ככסף. לא, כל זה לא חשוב, אנחנו מזמינים אתכם לעזור. תזיז את התחת לפני ששירי מתעצבנת. מה קרה מותק? מת העולם? מה קרה מותק? שונאים אותך כולם? קטן עליך מאמי, בוא לפה מיד, תרגיש את הקצב, זוז מצד לצד. הנה דג נחש, מזמינים אתכם לזוז, זוז, זוז, יו, יו. אתה עלה לי את הזוז, מה קרה חמוד? לא מתאים לך ללוז שאני על הבמה? אתה לא בריכוז, שיקור מהבוז, לא מזיז את העכוז. מתחיל עם בחורות שמביאות באינטוז, הן תמיד מסרבות, אתה תמיד שבוז. אולי יגיע הזמן שתזוז.